אז באמת, קודם כל אני רוצה מאוד להודות לכולם, זה מאוד מאוד מרגש לראות את זה, וגם מי שצעד את כל הדרך זה בכלל מרגש. המהלך שאנחנו יותר משנתיים כבר נמצאים בסיפור הזה, מנסים לגייס ולהשמיע את קולנו, ולהבין שכשרואים את המושג פצלי שמן ותעשיית נפט, לא ישר ידלקו נורות של טוב טוב, אנחנו חייבים את זה, אנחנו חייבים את זה, ונעשה את זה בכל מחיר. אנחנו במהלך השנתיים וחצי האלה, עם עוד הרבה מאוד ארגונים אחרים, הבנו שההשלכות הסביבתיות של כל העסק הזה הן יכולות להיות ברות אסון ובלתי הפיכות לגמרי. האזור הזה הוא אזור חקלאי עם תיירות כפרית, אבל קודם כל הוא התחיל כאזור כפרי, וכנראה שאין כמעט שום ספק שאחרי שהתעשייה הזאת תתחיל, פשוט האזור הזה לא יוכל להיות יותר אזור כפרי אף פעם. אולי פעם, אבל אנחנו לא יודעים מתי תהיה הפעם הזאת. יש זיהום קרקע נוראי, זיהום קרקע עצום, עם חומרים שאנחנו אפילו עדיין לא יודעים מה הם כל החומרים האלה, אבל מתכות כבדות, תחמוצות גופרית, דברים שפשוט יגרמו נזק עצום לאזור, ימיתו את כל מה שיש שם כבר, אבל גם לא יאפשרו בעתיד שום חקלאות. עוד נזק מאוד גדול שיקרה, לא שיכול לקרות, זה זיהום אוויר. וזה אנחנו יודעים, כי פצלי השמן יש בהם אחוז גופרית מאוד גבוה. אפילו בתי הזיקוק היום במדינת ישראל לא מקבלים נפט כל כך מזוהם. זאת אומרת, כדי להפיק את הנפט הזה, אנחנו צריכים לבנות בית זיקוק חדש. וזה מאוד חשוב להבין את זה. זאת אומרת, המדינה צריכה להשקיע פה המון. הזיהום יהיה גם פליטות של גזי פחמן, אבל גם פליטות של תחמוצות של גופרית וגזים ממש רעילים. וצריך לדעת שגם את זה אנחנו לא יודעים את כל מה שיפלט, כי אנחנו לא מקבלים מידע. עוד נזק אפשרי מאוד וסכנה מאוד גדולה זה באמת הנזק למי התהום. הפחד שכמות קידוחים כזאת תסדוק את הקרקע ותאפשר למזהמים להגיע לתוך מי התהום, פשוט לאקוויפר ירקון תנינים, כמו שאמרה פה הסטודנטית שדיברה לפניי, הוא סכנה אמיתית. ויש לנו כבר דוגמאות כאלה בארץ, ברמת חובב, שאמרו, קרטון הוא אטום, אז לא יהיה שום דבר כזה. אז אלה שלוש סכנות אדירות, שאני חושבת שזה כבר מספיק. זה גם יעשה עוד דבר, זה יהפוך את האזור הזה, אזור של שפילת יהודה, לאזור תעשייה כבדה. זאת אומרת, אם יש כבר תוכנית מתאר בארץ שבה האזור הזה מתוכנן על פי החוק של מדינת ישראל, חוק התכנון והבנייה, להיות שטח פתוח, שטח ירוק, יש לו ערכי טבע ומורשת, וצריך לזכור את זה, לא רק טבע, זאת אומרת, אם יש אנשים שהטבע פחות מדבר אליהם, אבל זה אזור ייחודי מבחינת הטבע שלו, מגוון ביולוגי עצום, מסדרון של מפגש בין אזורים שונים בארץ. אבל מעבר לזה, זה גם אזור עם אתרי מורשת אדירים, ולא רק זה, אלא שהוא מועמד להיות אזור מורשת עולמית של האום. וברגע שתהיה שם תעשייה כבדה כזאת, כל הדברים האלה ימחקו לגמרי. ולכן אני חושבת שזה לא עניין רק של תושבי הדולם שלנו, אלא זה עניין שהוא חשוב מאוד לכל תושבי ישראל, כי האזור הזה הוא אזור שיש לו חשיבות עצומה, ואנחנו רואים את זה כל סוף שבוע. זאת אומרת, אנחנו רואים אנשים שמגיעים מבאר שבע, מתל אביב, וגם מהצפון, וכמובן מאזור ירושלים, אלפי אנשים כל סוף שבוע ואפילו בימות השבוע, כי האזור הזה הוא אחת הריאות הירוקות האחרונות שנשארו פה. ושאני מדברת על אתרי מורשת, אני רק אגיד שאתר הניסוי שהם רוצים לעשות, התחלת הניסוי, הוא באתר הקרב של דוד וגוליאת, ואני חושבת שזה סמל גם
לעולם. זה לא רק סמל לתושבי מדינת ישראל ותושבי העולם, אלא לכל תושבי העולם. ולכן אני חושבת שצריך לשים לב, כי כמו שאמרו פה קודם, לכל דבר יש מחיר, והמחיר פה הוא יכול להיות מחיר שאחר כך אי אפשר יהיה לתקן אותו. זאת אומרת, קרוב לוודאי שאי אפשר יהיה לתקן אותו. ואנחנו נשאר עם המחיר הזה, אנחנו נשאר עם הנזקים האלה, והחברה הזאת תמשיך הלאה. תמשיך, היא תפתח טכנולוגיה, והיא פשוט תמשיך הלאה למקום שבו היא תמשיך להפיק את הנפט. ובעצם לאזרחי מדינת ישראל, לכל אחד מאיתנו, בעצם לא יישאר מזה כלום, רק הנזק הנורי והרסני שהם ישאירו אחריהם. ואני חושבת שצריך להבין את זה, זאת אומרת, צריך להבין שמה שישאירו, מה שהם ישאירו אחריהם, אותם זה כבר לא מעניין, אבל אנחנו נישאר עם זה. ואני חושבת שצריך להבין שכדי שזה בכלל ישתנה, אז צריך גם, כמובן, וכאן יש חברי כנסת שיושבים, צריך לעשות מאמץ גדול כדי לשנות את החוקים פה, וקרן תדבר על זה בהמשך. אז תודה רבה שוב שבאתם.